בוקר טוב לכולם, אני שמח להיות פה, בוקר טוב למפקחת על הבנקים. תודה לעודדה שהזמינה אותי, אותי עודדה הזמינה, המפקחת לא מדברת, לא מדברת איתנו, למי שלא יודע. ואת האמת, יש חיסרון להיות בשלישי שמדבר בגדול על אותו נושא, כי כבר חלק דיברו, אבל יש גם יתרון, כי אתה יודע מה הם אמרו, אז אני לא יכול להתעלם, אני משנה בעצם את מה שרציתי להגיד, כי אני לא יכול להתעלם מדברים שנאמרו פה על ידי אלדד, מנהל מנכ"ל מזרחי לפחות. אני חושב שהיום שאנחנו מדברים בלקוח במרכז, ואני אתחיל שונה ממה שתכננתי, מה לעשות, אני אדבר איך המהפכה הדיגיטלית משפיעה על כולנו, והיא משפיעה. אבל לפי איך שאלדד דיבר, אז אולי המהפכה הזאת היא לא כל כך משפיעה, כי אני מבין שהלקוחות רוצים לבוא לסניפים ולעמוד בתור, ואולי האינטרנט לא יתפוס, ואולי הדיגיטל לא יתפוס, אז אנחנו ננסה לראות מה אנחנו חושבים. אבל אני רוצה להתחיל בדוגמאות מהבית. אני, מבחינתי הדוגמאות הכי טובות זה מה שאני לומד בבית. כמו שרונן סיפר עם אבא שלו, אני אתחיל סיפור על אמא שלי וסיפור על הבן שלי. אמא שלי שתהיה בריאה בת 84, כל הזמן עד לפני שנה הייתה פעם בחודש, אין, גם היום, הולכת לסניף שלה, מושכת מזומן. ועומדת בתור, וכל פעם שאני בא אליה, היום עמדתי חצי שעה בתור בסניף שלך, היום עמדתי 5 דקות לא היה תור, היום עמדתי דקה, כל פעם מספרת לי על העמלה, אני לא רוצה להגיד לכם מה היא אומרת. לפני 7 חודשים היא נכנסה לסניף שלה, באה ללכת לטלר, אין טלר, היא רואה קיר עם פרסומת, היא אומרת רגע רגע מה קורה פה, מי האידיוט שעשה את זה? אז ישר הפקיד אמר לה זה הבן שלך. אמרת בסדר. ובאה עוזרת דיגיטלית וישבה איתה ולקחה אותה ואמרה לה מה את רוצה למשוך, בואי אני אבוא איתך לכספומט, שמנו 5 כספומטים שם, אין תור מחוץ לסניף ובתוך הסניף, והיא משכה, וכמובן שהיא עזרה לה, ובפעם השנייה היא באה שוב והיא שוב עזרה לה ומשכה. בפעם השלישית היא באה בחודש השלישי ורצה למשוך, אמרה לה אמא שלי, אמרה לא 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 אני לבד. ואמרתי לה למה לבד? היא אומרת שהיא לא תלמד את הקוד. אז והיא משכה וזהו, ופתאום היא לא צריכה לדעת מתי הסניף פתוח והיא יכולה למשוך כל הזמן. והיא אומרת לי תקשיב, אני משלמת 70% עמלה פחות ממה ששילמתי, ואני לא בונה על אמא שלי שתהיה בפפר שאני אדבר עליו בהמשך. זה הדיגיטל של אמא שלי, הוא מתאים לה. ועכשיו אני אעבור לסיפור של הבן שלי. הבן שלי חייל, בן 20, יום שישי הוא בבית, יש לו בעיה עם החשבון בבנק, ואני חלק מהחינוך הפיננסי שהוא התמודד עם הבעיה, ואומר לו תתקשר לסניף, הסניף פתוח היום. ואני רואה אותו בטלפון ובטלפון, והוא אומר לו דיברת עם הסניף? הוא אומר לי לא, אני בצ'אט עם הבנקאי. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל רוב החבר'ה בני 20 הם לא אוהבים לדבר, לא יודע מה זה דפקט, אבל הם אוהבים לכתוב, הם כותבים. הוא לא רוצה שאני אגיד לו, שאני אמרתי לו ללכת לסניף לפתוח חשבון, זה היה העונש הכי גדול. אבל הוא הלך פעם אחת ומאז הוא לא בסניף, הוא לא רוצה לדבר גם עם מוקדן, הוא גם לא רוצה לדבר עם בנקאי, הוא רוצה לקבל 7/24 מהבית, להפקיד את הצ'ק מהבית, סבתא שלו נתנה לו צ'ק, הוא הפקיד אותו לידה, היא כמעט התאבדה. והיא חשבה, רגע, זהו, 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 כן, זהו. אז אני קצת אחזור עכשיו למצגת שלי, בסדר? טוב, אני חושב שאי אפשר לדבר, אנחנו נמצאים בעידן של מהפכות, ובאמת זו מהפכה דיגיטלית שמשפיעה על כולם. אני לא רוצה להתחיל לתת דוגמאות, אבל אני חושב שמי שמתעלם מהמהפכה הזאת פשוט לא יהיה קיים, פשוט לא יהיה קיים. אתם יודעים, אני לא אתן כל הדוגמאות, אבל אתם רואים אותן ויש עוד הרבה דוגמאות, ולא רוצה לתת את הדוגמה של נוקיה שלא מה קורה ומה קרה איתה היום. יש מהפכה, כנראה יש מהפכה, אני חושב, אם אני מבין נכון, ואנחנו צריכים להבין ולהתאים את עצמנו למהפכה הזאת. אני אדבר קצת על הלקוחות שלנו בעידן של המהפכה הזאת, על כל סוגי הלקוחות, ובואו שלא נתבלבל, לבנק לאומי יש היום את הכי הרבה עובדים במערכת, ולצערי, או לצערי, כן, ויש לנו סניפים, כמות סניפים אדירה, למרות שמזגנו מספר סניפים, כן. כן, אני אדבר על הלקוחות שלנו בעידן הדיגיטל, על החינוך הפיננסי, על העסקים הקטנים ועל הקמעונאות האישית מותאמת לכל לקוח. אז מה אנחנו אומרים בעצם במהפכה הזאת? במהפכה הזאת כל דורות של לקוחות. אמא שלי, השיא שלה יהיה למשוך בכספומט.
לקוחות מסוג מסוים, הם היום עושים את כל הפקודות בורסה שלהם מהבית, אבל כשהם רוצים יועץ, יש להם יועץ והם מדברים איתו. ברור. כי אם אנחנו יכולים לפנות את העובדים שלנו משירות ולהעביר אותם לייעוץ ולעזור ללקוחות בדרך, במסע הזה, ולתת להם יותר ייעוץ ולא להתעסק בשירות שתלוי בשעות פתיחה, זה ברור שעדיף. ואם הלקוח יכול לעשות את זה מהבית ולא צריך לעמוד, לבוא לעמוד בתור, ברור שזה עדיף. ויש לנו את הלקוחות שיעברו לקול סנטר, וגם בקול סנטר זה כבר בשבילהם קפיצה, כי הם לא צריכים לבוא לסניף. ויש לנו לקוחות שיעשו את זה דרך המובייל, והם עושים היום המון פעולות דרך המובייל. ואנחנו רואים שלקוחות שהעברנו אותם ל-ATM'ים, מגדילים את כמות הדיגיטל שלהם, ומשלמים פחות, כן, הלקוח במרכז הם משלמים פחות. ויש לנו את פפר. שהוא יתאים ללקוחות המסוימים שרוצים מאלף ועטף דיגיטל. כנראה כמו הבן שלי, כנראה גם בגילאים יותר מאוחרים אנשים שלא רוצים לדבר, רוצים הכל אינטרנט דיגיטל. אנחנו בקרוב נשיק אותו ללקוחות, זה משהו שהוא באמת פריצת דרך והוא מתאים לסוג מסוים של לקוחות, הוא לא מתאים לכולם, זה ברור. כמו שיש לנו סוגי עובדים, יש לנו סוגי לקוחות, ואנחנו, התפקיד שלנו, להתאים את עצמנו לכל לקוח. תכנון פיננסי, אנחנו בתקופה הזאת שהיום הלקוחות יש להם עודף מידע, עודף דברים, וצריכים להתעסק בדברים שהם לא הכירו, ולקוחות שגדלו פתאום ויש להם און, אנחנו היום עושים, נותנים להם גם הרצאות בנושא התחום תכנון הפיננסי, גם הרצאות בנושא שוק ההון, אנחנו עושים את זה בסניפים שלנו, בפורומים מצומצמים, עם עובדים שלנו, עם מרצים חיצוניים לפעמים, דברים שהלקוחות היום מאוד מאוד רוצים, כמו שהפיקוח דיבר על השבוע שהם עשו למודעות פיננסית, אנחנו עושים את זה בשוטף, בסניפים, בקבוצות מצומצמות של לקוחות שמעניין אותם. פעם הרצאה בנושא שוק ההון, פעם הרצאה בנושא תכנון פיננסי, פעם הרצאה בנושא איך מנהלים את החשבון, וכל פעם למישהו אחר. עסקים קטנים, רונן דיבר על זה המון, ואני יכול למקד את הדברים שאצלנו בלאומי. מבחינתנו עסקים קטנים הם מנוע הצמיחה של המשק, הם בלב העשייה. אנחנו משקיעים במגזר הזה המון בשנים האחרונות. אנחנו פיתחנו כלים דיגיטליים לניהול העסק, שאנחנו נותנים לעסק הרבה כלים דיגיטליים שיכולים לשמש אותו. אנחנו עשינו מוקדים של עסקים ב-120 סניפים שלנו שפרוסים בכל הארץ ונותנים ללקוחות האלה את השירות הכי מקצועי. אנחנו הצענו ומציעים להם הצעות מיוחדות של הלוואות דיגיטליות ודברים שיכולים להתאים להם. אנחנו לקחנו את המכרז של הקרן בעסקים לעסקים קטנים בערבות מדינה, שהוא נותן אפשרות לתת להרבה לקוחות דברים שהיה לנו קשה קודם. הקמנו אקדמיה לניהול עסקים קטנים. ברור לנו שהבעיה הגדולה של עסקים קטנים היא הניהול הראשוני. שאין, לעסק קטן אין את המנכ״ל וסמנכ״ל כספים וחשב וכל דבר אחר. אנחנו נותנים להם, עשינו אקדמיה שנותנת להם 6 מפגשים שעוזרים להם לעשות את המסע הזה. ואנחנו מקבלים על זה פידבקים מצוינים, אנחנו עושים את זה כבר 3 שנים וזו הצלחה גדולה. כן, אמרתי שאנחנו מדברים על קמעונאות אישית, אנחנו מדברים על קמעונאות מותאמת לכל לקוח. יש היום בכלים שיש היום בטכנולוגים, יש לנו את הביג דאטה שנותן לנו המון מידע על לקוח. יש לנו את ה-CRM שזה מערכת חדשה שהקמנו עם סיילספורס, שנותנת לנו את האפשרות לנהל את הקשר עם הלקוח בצורה הכי טובה. והשילוב בין שניהם זה הדברים שאנחנו היום יכולים לתת ללקוח הרבה הרבה, את ההצעות הכי נכונות. מה יכול להיות יותר פרסונלי מלקוח שהוא מקבל את השירות שלו 7/24 ומותאם לו? לכל לקוח הדף פייסבוק שלו. ברור שזה הכי מתאים לכולם. אנחנו לקראת שינוי גדול שבעצם שבאנו ואמרנו, ואני חושב שרוצה להתחבר למה שנאמר פה בכנס הזה, שהלקוח במרכז, אנחנו שנה בינואר החלטנו על שינוי מבנה בחטיבה הבנקאית שלנו שבנויה על פי לקוחות, לא על פי גיאוגרפיה. כל הבנקאות שלנו הייתה בחטיבה אצלנו בנויה על גיאוגרפיה, אזור דרום, אזור מרכז, אזור שרון. אנחנו הולכים לבנות את החטיבה שלנו על פי לקוחות. מערך עסקים קטנים שכבר קם, מערך פרימיום, מערך קמעונאות ומערך בנקאות פרטית. המערכים האלה יחשבו כל היום על הלקוחות שלהם.
ואיך הם יודעים לעשות עם הלקוחות שלהם יותר טוב, ואיך הלקוחות שלהם מקבלים את השירות הכי נכון, הכי טוב. אנחנו בסוף השנה הזאת כבר יוצאים לדרך, זה שינוי, אנחנו הראשונים בארץ שעושים את זה, אני חושב שזה שינוי משמעותי, אבל השינוי מתחבר לשים את הלקוח מבחינתי במרכז. שישב מנהל מרחב ולא יחשוב על העסקים, תחשבו על מנהל מרחב, היום שיש לו גם עסקים קטנים, גם פרימיום, גם קמעונאות, גם בנקאות פרטית, יש סדרי עדיפויות. אבל שיהיה אחד שיחשוב רק קמעונאות, הוא יחשוב רק קמעונאות. ואחד שיחשוב רק עסקים קטנים, הוא יחשוב רק עסקים קטנים. ואין לי ספק שברגע שאתה ממוקד במגזר מסוים, מא' ועד ת', אתה יכול לתת ללקוח הזה הרבה יותר תשומת לב, הרבה יותר חשיבה מה מתאים לו, וגם בתוך המערכים האלה יש תתי סגמנטים כמובן. אז אני באמת רוצה לסיים ולהגיד שבבנק לאומי שמכוון דיגיטל, ואומר דיגיטל כל הזמן, אנחנו מכוונים לעשות את ה... זה לתת את הכלים הדיגיטליים לכל הלקוח, לכל לקוח בהתאמה שלו. ומבחינתי, זה אמרתי, זה מה-ATM להרבה לקוחות, ועם עזרה שעולה לנו המון כסף, ולא חסכנו בזה שום כסף בסגירת התדרים. להעביר את הלקוחות את המסע הזה, לכל לקוח את המסע שלו, וכל לקוח את ההתאמה שלו. ואין לי ספק שבעולם של היום הלקוח רוצה 7/24 כל הזמן. תחשבו שאתמול, והציגו את זה הפיקוח על הבנקים קודם, הושעה כבר התחילו להפקיד מאות שקים, כבר ראינו את זה ביום הראשון, מאות שקים של לקוחות של בנקים אחרים, בפלאפון, בבית או בחנו, או לא יודע איפה שבן אדם מסתובב. אנחנו במהפכה, אנחנו חייבים להתחבר ולהעביר את הלקוחות שלנו במסעות האלה, ולעזור להם. ואם אנחנו מדברים על לקוח במרכז, מבחינתי הנקודה המשמעותית היא איך אנחנו עוזרים ללקוחות במסע הזה. תודה רבה ושיהיה בהצלחה.